מורי קרב לקו אל ומעזרם לזוהם השם, כי מראש צורים הראינו בגבוי ששורנו, הן עם לבוד עוד ישקוינו בגויים, וישכה שוף. מי מונו אף היעקב ומספר עשרי וישראל. אז הערכיים הקודש, יוצא אתמול, נכון? היום, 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 לא היום בלילה. היום בלילה. היום בלילה, הערכיים הקודש. במה הכוונה מימון האף היעקב, למה הוא מדבר על המספר? אז אומר, הערכיים הקודש. הוא אומר שבילום חיפש כל מיני תחבולות איך לגרום לכלול ולכלל ישראל. והוא חיפש דברים גבוהים, הוא לא חיפש סתם להשמיד אותם דרך פצצה. הוא חיפש את הרגע כמו של מדוע של השבוע. עוד רמז, אומר חיים הקודש. מה שהיה השם מפלי מוי במצרים, לא, שני אחד, לא, לא, שני אחד. לא מוצא. שני אחד. הוא רוצה למצוא את זה. הוא אומר, מה הוא חיפש? הוא חיפש לתפוס אותם במקום שהקליפס נמצאים. ואיפה זה? במספר שלהם. כתוב בגמור בתיינס, אין הברוך השוריה, אלא הדבר הסמוי המנהי, ולכן לא בדבר שנמדד ולא בן אדם שנספר. אז אומר הירחיים, הקודש, אני תמיד דיברתי פשוט, פשוט בגמרא, שאתה לא יכול לברך, לחפש ברכה, דבר שאתה יודע שהמספר כבר קיים. זה כאילו אתה, זה נקרא לבטולה כאילו. זה לבטולה, הדבר שכבר נמצא, אתה לא מברך על דבר, לא מחפש ברכה על דבר שקיים. הוא אומר, חיים הקודש, זה לא הפשט. דבר שנמדד ודבר שיש לו מספר, אז על זה לא חברכה. ולמה? כי כל דבר שהוא יותר ויותר רחוק מאיזושהי אחדות, מאיזושהי אחדוס, רחוק מאחדוס, כמו שכתוב והרמח"ל כותב בתפילה, הרמח"ל כותב בתפילה, שאנחנו מתפללים מהקדוש ברוך הוא, הוא אומר, רק כלל ישראל, שהם עם אחד, יכולים לקבל את הברכה של הקדוש ברוך הוא, שהוא אחד. זאת אומרת, עד כמה שאתה כאילו, אין בך פירוט, אתה יותר ראוי לברכה. לכן דבר שיש לו מספר קבוע, או דבר שנמדד או נשקל, כל הדברים האלה, שיש להם איזשהו קביעה מסוימת, זה מה שהם, אז הדבר הזה נקרא דבר שהוא פירוט, אז הוא לא שייך לברכה. מאותה סיבה, אומר לחיים הקודש, שבילום חיפש, לקלל אותם מתוך המספר שלהם. מתוך המספר שלהם. ומה הייתה התשובה של הקדוש ברוך הוא? זה מה שהוא אומר. הוא אומר, מה הייתה התשובה של הקדוש ברוך הוא? אז כאן בפשט של פרליש כתוב דבר מדהים. וזה דבר מאוד מאוד עמוק. הוא אומר, כי מראש צורים אלינו ומגבויס אשורנו. אומר פשט של פרליש, אשורנו זה לשון שראייה מרחוק. כשאתה מסתכל מרחוק, לא שאתה מסתכל מקרוב, מסתכל מרחוק. אז הוא אומר, כשאתה מסתכל מלמטה, מתחתית ההר, אתה רואה הרבה אנשים. אתה רואה אנשים, כל אחד, אתה רואה את הפנים שלו, ואתה רואה את הצורה שלו. כשאתה מסתכל מלמעלה, מראש ההר, אז אתה בכלל לא רואה יחידים. מה אתה רואה? אתה רואה כאן כאילו גוש של האנשים, גוש של האנשים. אז הקדוש ברוך כאילו, כי מראש צורים אלינו ומגבוה ישרנו. כי הקדוש ברוך הוא לקח את בילום, והוא אומר, בוא, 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 בוא תראה את כלל ישראל,
מאיפה שאני רואה אותה. זאת אומרת, אתה תסתכל, הוא אומר ככה, אומר הפשן שפוליש ככה, הוא אומר, כאשר אני מסתכל עליו ממקום גבוה, הוא נראה קרוב, במבט בנקודת תצפית נמוכה, הוא נראה עדיין מרוחק. הוא אומר, איך, מאיפה שאתה רואה אותם, זה משנה את היחס שאתה מגיש אליהם. הוא אומר, לא רק זה, הוא אומר, כדרך שמרחקים, וכדרך שמרחקים נראים כמסתמצמים במבט מנקודת תצפית גבוה. אתה לא רואה נפרדים, אתה רואה את המקול אחד, אז הוא לוקח זה למקום אחר. ומאותו דבר גם מבחינת הזמן. כשאני מסתכל מכאן, אני רואה את היום, ואני רואה את מחר, ואני רואה את אתמול. אבל כשאני מסתכל בהיבט אחר, פתאום אני רואה פרספקטיבה אחרת. זאת אומרת ככה, יש שתי מבטים, יש שתי צורות שאפשר להסתכל על כלל ישראל. יש את הסתכלות מלמטה, שאני רואה כל אחד ואחד לחוד, ואני רואה את היום והאתמול ומחר, אבל יש עוד הסתכלות על כלל ישראל. זה הסתכלות מלמעלה. שם אני לא רואה יחידים, אני רואה שכולם משתלבים ביחד, אני רואה גוש אחד גדול. גם הזמן, אני לא רואה את היום ומחר, אני רואה את מה? 6,000 שנה, אני רואה את מההתחלה עד הסוף. יש שתי הנהגות של הקדוש ברוך הוא. הנהגה פשוטה, הנהגה היומיומי של הקדוש ברוך הוא, זה הנהוגה עשה משפט. הנהוגה עשה משפט, שהקדוש ברוך הוא דן כל אחד לפי העבירות ולפי מה שהוא עושה, ולפי המצוות, והוא דן אותו. וכל רגע ורגע חשוב, כי כל רגע ורגע יש תיקון אחר, כמו שאליזל אומר, אין רגע שיש לו תיקון כמו הרגע אחר. אז יש זמן, ויש אנשים נפרדים. אבל יש הנהגה אחרת, שהלמח"ל קורא לזה הנהגה סייחות. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא יש, אנחנו לא רואים את זה, זה נקרא היד הסמויה של הקדוש ברוך הוא. אנחנו לא רואים את זה, אבל יש לו הנהגה סמויה שהוא מוביל את העולם מתחילתה עד סופה, כי בלעדיה היינו מקלקלים את הכל. והקדוש ברוך הוא רוצה להביא את העולם לתיקון, וזו הנהגה הסמויה. כלל ישראל, יש גם את היחידים שבכלל ישראל, אבל יש גם את הנצחיות של עם ישראל, שהעם ישראל נבראו, וזה באמת הסיבה לכל הבריאה. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם לעתיד, כדי שהוא כלל ישראל שיכולים לקיים את המצוות. אז גם בכלל ישראל, אם מישהו בא לסכן את הנצחיות של כלל ישראל, הוא בא להשמיד את כלל ישראל. השמדת כלל ישראל, הוא כבר בא במלחמה אחרת לגמרי. הוא כבר לא נלחם עם היום ועם היחידים, הוא כבר נלחם נגד משהו הרבה יותר גבוה, הנצחיות של כלל ישראל. כשאתה בא למלחמה נגד הנצחיות של כלל ישראל, אז כל ההסתכלות על כלל ישראל משתנה. יש כאן הסתכלות מלמעלה, ממחקים, תראה את הששת אלפים שונים, תראה את כל כלל ישראל, ההווה, העבר והעתיד, שזה הכל דבר אחד. אז אומר הקדוש ברוך הוא לבילו, אני אקח אותך להסתכלות חדשה, תסתכל למעלה. כשאתה עולה למעלה אין רגע, אין זמן ואין יחידים, אין מספר. המספר קיים לפי המצב שכעת. אבל כשאתה מדבר על הכללות של כלל ישראל, על הנצחיות של כלל ישראל, אז כאן אתה מסתכל ממקום אחר לגמרי, ממקום שאין מספר, ועוד יותר, אין זמן. אין זמן, זה הכל דבר אחד. אז בילום פשוט לא היה לו את אפשרות, לא היה לו את אפשרות בכלל לגרום לכללה. כי כל ההנהול שהיה לו, זה היה לפי המספר, ולפי המשקל, ולפי הפירוט שיש בכלל ישראל. אבל כשאתה בא ללחום נגד
כלל ישראל, אתה בא במקום שאין מספר בכלל. אין מספר ואפילו יכול להיות שאין זמן. יש משהו מאוד מעניין. זה לא רק ביחס לבילום והכלולו ומה שהקדוש ברוך הוא עשה לו. יש גויים. בגויים כתוב ככה. בגויים כתוב ככה. הוא מדבר לגבי שידוחים. כתוב בגמרא, מהשם איש על איש. אומר הגויים, מה זה מהשם איש על איש? אז התלמיד של גויים מביא, אני אגיד לך, הציטוט מה שהוא אומר. בכל עניון העולם יש השתדלס. זה צורה של העולם. זה לא רק השתדלס, זה לא ברוב ראשיינו ברבינו בחי, ונאבן כתוב שזה מצווה להשתדל. למה? כי אם הקודש ברוך הוא ברא את העולם בצורה מסוימת, שהאוכל לא מגיע בלי להשתדל, אז זה הפך להיות מצווה. אומר הגויים, בכל עניון העולם יש מצווה של השתדלס. חוץ מיליוני שידוח. למה? תכסיף מהשם איש על איש. וכל מה, זה עכשיו ציטוט, וכל מה שהשתדל לו איש, אינו אלו לריק. לא שנעדל. זאת אומרת, פתאום יש דבר, השתדל זה לא דבר זוטר. השתדל זה חובה, זה מצווה. ופתאום, כשאתה מגיע לשינוכים, אומר הגויים, כתוב כאן, שלא רק שלא צריכים, זה לבזבז את הזמן. לבזבז את הזמן. אני פעם שאלתי את אדם גודל, אז מה קום, מי משתדל? הוא אומר, הוא לקח את ההגר, הוא כדי שבוח אומר, אוקיי, נראה איך אתה, איך אתה מסתדר. אבל מה זה? למה שידוכים זה משהו אחר מכל דבר? התשובה היא, כי מהשם איש או לאיש, בזה תלוי הנצחיות של כלל ישראל. העתיד של כלל ישראל. כלל ישראל לא הקיום שלהם זה לא על היום. ההסתכלות שלנו צריכה להיות הסתכלות לעתיד. הילדים. הילדים זה הקיום של כלל ישראל. אז עניון שידוכים מהשם איש על איש, זה שייך אפילו לגבי הבן אדם. זה כפיי. כמו שהקדוש ברוך הוא אמר לבילום, אתה בא להשמיד כלל ישראל, יש כאן הסתכלות אחרת, אין מספרים, תסתכל מלמעלה שאתה לא רואה מספר בכלל, זה כשאתה בא להשמיד את כלל ישראל, כשאתה בא לקיים את כלל ישראל, זה אותו דבר. וכל אחד ואחד בנפרד, כל אחד ואחד, מגיע לפעמים, שהנצחיות של כלל זאת קיים בו, ובאותה שנייה הוא עובר לפרספקטיבה אחרת. הוא יוצא מעולם. אין כבר הנהוג הסרילם ששולט עליו. מה שיש הנהגה בעולם של השתדלות, זה לא שייך לבן אדם שהוא שייך למקום אחר. אולי זה הכוונה בפוסוק, אולי הפידרך הדרוש, אבל הן אום לבוד עוד ישקוי. לבוד עוד יש כאן הכוונה, הם חיים לבד. מה הכוונה וד? לבד הכוונה, הם לא תלויים בעולם. כאילו, יש עולם אחר. עולם שבהם הם חיים. את חטוי אני מזכיר. יש כותב כאן, אורתה, סופר אנגלי. גוי. והוא כתב ספר על הנוצרות, ואחר כך הוא כתב ספר פי 50 יותר גדול על היהדות. ג'ונסון קוראים לו, פול ג'ונסון. היה אויב ישראל מדהים, זה היה ספר מדהים. אבל אני, זה הרבה מילים קטנות, אני לא... אבל קראתי את ההקדמה. הוא אומר, אחרי שכתבתי כל מיני ספרי היסטוריה, היה היסטוריון ענק, אני חושב הוא נפטר לפני כמה שנים. ופתאום שמתי לב, שיש אומה, שחיים במשהו אחר. אומר, העולם עוברת מהפכות ומהפכות ומהפכות ושינויים ושינויים, וזה משהו, אין אומה ששורד יותר מכמה שנים, ולא אומה קטנה. כל העולם פתאום זה שלא, פתאום שלא, פתאום זה נשרב. ויש אומה אחת, שכל הזמן בשקט שורדים.
אומר, לא שהם לא עוברים איזה תעבורות, אבל שרודים כל הזמן. הבנתי שזה לא יכול להיות דבר מקרי. חייב להיות שההיסטוריה נבנית מסביבם. זה הנצחיות של כלל ישראל. שייכים ל... לא רק פרספקטיבה אחרת, לעולם אחר. זה העם לבוד עוד איש כאן. הם חיים לבד במקום אחר, במקום שאין מספר ואין זמן, ואין לך את המקום לתפוס לכלל אותם. ושיזכו לשכלול, שכל כלל ישראל ילמדו, שדבר ראשון שילוחים זה לא תומד בכך. לא לעשות השתדלות. חינוך ילדים צריכים לעשות השתדלות, אבל בסוף אני מאמין שגם שם אני נכנס היפות קצת. ושנזכר למה שיותר ייחוד שם, כי בלי זה אנחנו עבודים. קודש אבס לכולם. קוי... זה לא יש לי אדם מסם, 800 מיליון שקל, אתה תן לבן שלו, זה לא יעזור. זה לא, אני... אל תיקח אותי.